פוסט שנערך על ידי סיטונאי התיירות קווי חופשה, מסתמנת השנה מגמה ברורה שהולכת וגוברת והיא התיירות היוקרתית, ובעיקר שיווק מלונות היוקרה לישראלים. אלון סיוון, מנהל שיווק, מדוע סיטונאי התיירות קווי חופשה בחר דווקא לשווק מלונות יוקרה באיקוס לתייר הישראלי? אנחנו בקווי חופשה בסופו של דבר שמנו לעצמנו כחלק מהמטרות העונה לקדם גם את נושא מוצרי היוקרה, הן באיקוס והן באיים אחרים. כרגע אנחנו נמצאים בסיור עיתונאים באיקוס, שבו אנחנו משווקים את מלון דאבל טרי ביי הילטון, שהוא באמת גולת הכותרת של מלונות היוקרה. אנחנו מוצאים לנכון שהקהל הישראלי מחכה ומצפה למצוא מאיתנו לריינג' של מוצרים יוקרתי. הקהל הישראלי רוצה לשלם ומוכן לשלם עבור מוצרי יוקרה ומוצרי פרימיום, ואנחנו צריכים למצוא את הפתרונות, וכחלק מזה נערך סיור העיתונאים היום. גיליתם בזמן הלא רחוק שהולכת וגוברת הדרישה בקרב הישראלים לתיירות יוקרתית? בהחלט כן, אנחנו מוצאים שבשנים האחרונות התייר הישראלי לא מחפש רק את המחירים הנמוכים ואת האופציות הזולות, אלא גם מחפש להתפנק. הקהל הישראלי בהחלט הוא קהל שלחלקו יש את הכסף לשלם כדי ליהנות ממוצרי פרימיום, ולשם כך אנחנו מוצאים את הפתרונות המתאימים. אלון, במהלך הסיור התארחנו במלון דאבל טרי ביי הילטון. מה מיוחד במלון? מה מציע המלון הזה לתייר הישראלי שמחפש מלונות יוקרה? אני מניח שמי שיראה את התמונות, את קטעי הוידאו, את האתר של המלון, בהחלט יוכל להבין מה מיוחד במלון הזה, מרמת הארכיטקטורה שיש כאן, החדרים, המיקום שלו, היוקרה פה פשוט צועקת מכל מקום, האוכל, השירות המדהים שיש כאן, הבריכות, כל הפסיליטיז של המלון. אין ספק שזה אחד מבתי המלון היוקרתיים ביותר שיש באיקוס בפרט וביוון בכלל, ואני חושב שמי שכן מחפש מוצר פרימיום יכול למצוא כאן את האליטה בכל פרמטר במלון. מה עלות השהייה הממוצעת לסוף שבוע לזוג במלון יוקרתי במהלך החופשות והחגים? אם ניקח את יוון כדוגמה, נופש במלון יוקרתי כמו דאבל טרי ביי הילטון, כמו פורט רויאל ברודוס, כמו אקווילה ריטמינה בקרטים, בסופי שבוע בחודש יוני ניתן יהיה למצוא אותם באזור ה-700 אירו לאדם בחדר זוגי. בחודשים יולי-אוגוסט ובחגים אני מניח שזה יעלה באזור ה-1,000 יורו לאדם. מעבר לשהייה, מה מציע איקוס לתייר ישראלי מעבר לשהייה במלון? האיקוס למעשה שווק במשך הרבה מאוד שנים כאי שמיועד לצעירים. אנחנו משווקים אותו היום בעיקר את החלק הצפוני שבו עם בתי מלון ברמה מאוד מאוד גבוהה, והאי הזה למעשה מציע כל מה שהתייר הישראלי רוצה לחפש, אם זה באמת בחופשת בטן גב קלאסית, בבתי מלון מפוארים יותר ומפוארים פחות, אם זה באתרים היסטוריים, אם זה במרכזי קניות, שווקים, פשוט יש לאי הזה את כל מה שהתייר הישראלי אוהב. זו לא החופשה המשפחתית הקלאסית, אם אנחנו מסתכלים על זה, כשאנחנו מדברים על חופשה למשפחות, אנחנו בדרך כלל מדברים על חופשה לזוג פלוס שני ילדים. המלון הזה לא מתאים לחופשה עם שני ילדים, הוא מתאים בהחלט לזוגות ולזוגות פלוס ילד, כי הוא לא מתהדר בנושא של מגלשות מים, פעילות לילדים, קלאב לילדים בתוך המלון. כיף להגיע לכאן עם ילד, אבל זה לא החופשה המשפחתית הקלאסית, הוא גם לא ברמת אירוח all inclusive, כמו שהרבה משפחות מאוד אוהבות לצאת אליו, אלא על בסיס חצי פנסיון, אבל הקהל צריך פשוט להחליט בין אם ללכת על הכיוון הזה או הזה. אלון, מה הפסיליטיס שהמלון מציע פה לתייר הישראלי? הפסיליטיס זה כמובן ספא מפואר, חדרי אוכל עם שף, אחד השפים הטובים ביותר שיש להילטון, ועל כך כל מי שיגיע למלון יוכל לחוות את הארוחות הנהדרות שיש כאן. זה באמת ברמה בינלאומית ומאוד מאוד גבוהה. ספא, בריכות, יש כאן 21 בריכות שמהן כ-14 בריכות שהן פרטיות,
שנמצאות ממש בסמוך לחדרים של האורחים, ברים, חוף ים שהוא עם מסעדה בחוף וגם איזשהו בר מאוד מאוד גדול, מסאז'ים וכל שאר הפעילויות שיש למלון יוקרה להציע.